אז במהלך התוכנית דיברנו על המועמד לראשות הממשלה, ועכשיו בפיקטיבי רעיון נדיר ומיוחד עם האיש המיוחד שטוען כי בידיו הבשורה לקראת הבחירות הקרובות. ערן, שים לב, והוא מוכן להיחשף אך ורק אצלנו כאן בתוכנית. אני מתרגש. גם אני, את האמת. צהריים טובים לך, מר. שמי אינו חשוב, צהריים טובים גם לכם ולכל קהל הסטודנטים. תגיד, אדוני, מדוע אתה מעוות את הקול שלך? מדוע אתה לא חושף את שמך, את הפרצוף שלך? מה הסיפור? תראו חברים, הגיע הזמן שאנשים יבחרו בגלל התוכן, ולא בגלל שם, מראה או תפקיד כזה או אחר. אני מציע תוכן. התוכן הוא שעומד למבחן, ולא אני. אנחנו מבינים שאתה מתכוון להציג את מועמדותך לראשות הממשלה, זה נכון? אני אכן מתמודד לראשות הממשלה. אך העניין כאן הוא אינו אני, אלא ציבור הסטודנטים. ציבור שסובל מידי הקבלנים, שסובל ממחירי הדירות המוגזמים, ממחסור בעבודות, משכר לימוד שרק רוצה לעלות, וממיסים ללא גבולות. וואו, יש לך מסר? אני קורא לציבור הסטודנטים להגיע לקלפי, לקחת פתק לבן ולרשום עליו את האות זין. הגיע הזמן שנשים בקלפי את מה שהממשלה שמה עלינו. אנחנו מבינים שהקמת גם פורום באינטרנט, משהו שמלווה אותך לאורך כל הקמפיין הזה? כן, ניתן להיכנס לפורום שלי, מנהיג הסטודנטים בפייסבוק. לכתוב לי רעיונות לקמפיין, להוסיף עוד סעיפים למצע. במייל manhig175@hotmail.com. וואו, תשמע, אז בוא נחזור על זה רק, מנהיג 175@hotmail.com. וגם יש לו קבוצה בפייסבוק. מדהים, כדאי. מר זין, אנחנו נלווה אותך לאורך כל הדרך, ובתור סטודנטים ככה גם אנחנו מן המניין, אנחנו מאחלים לך הצלחה מלאה, ורק נספר שגם במהלך התוכנית ניתן גם לשלוח לנו רעיונות לקמפיין בפקס. נכון, 8, 12, 13, 14, אתם מוזמנים. בוא נשמע את הג'ינגל שלו.